כן, אחי, יש כאן מלא. תיקי שהייה, הכל. בתוך החביות יש תחמושת, נשקים ומדים. נשקים ותיקים ערוכים עם מדים, נשקים סגורים. משקי קלאץ', מאות מחסניות קלאץ', ברזל ופולימרים, תאונות מלאות בכדורים, 160 רימוני יד, ערכות עזרה ראשונה, תחמושת קלאץ', חש ורגיל. עובד צלפים, מדהים. עוד חבית מלאה בכדורי קלאץ', אזור 20,000 כדור. לא, לצד העוני. שימו לב כמה אמל"ח. אותן צד, שמפה. כמות רש"קים ומטענים ונשקים מטורפת. זה כדורים. וסביב תחמושת צבאית של 30,000 כדור, גם דרגונוב, גם קלאץ', של הכל מהכל. שימו לב לחדר כאן, מצבור אמל"ח. שעתיד לשמש פלוגה שלמה של כוחות רדואן. עשרות רבות של רימונים, מטולי RPG, מקלעים, אמצעי לראיית לילה ועוד ועוד.